טוב שכתבתם לי. טוב, אז אני אחזור, עכשיו שומעים? תגיבו לי רק שנראה שנדע ששומעים. אוקיי, לא שומעים, לא שומעים, לא שומעים. שומעים עכשיו? נראה לי שהיה פה זה לחיץ שלך, עשי בטעות. אז רק תכתבו לי ששומעים. אני אחזור עוד פעם על מה שהתחלתי להגיד. אנחנו עכשיו הולכים לחזור מהקורונה, רשות המיסים הוציא הבוקר מסמך, שמסמך הזה בעצם בא ואומר מה הזכויות של השכר של האנשים שהולכים לחזור ברמת היבטי המס. היבטי המס, יופי, אני שמח לראות. היבטי המס זה דבר שאנחנו הולכים לגעת בו, ואני רוצה שנדבר היום על שני דברים. אחד, שנדבר בעצם על מה המשמעויות המיסויות של הפסקת עבודה בתוך השנה. בסדר? מה ההיבטים המיסויים, תכף נראה, הכנתי איזה אקסל קטן, מה ההיבטים המיסויים של הפסקת עבודה בתוך השנה, ואיך זה הולך להשפיע על התלוש בעצם. אז זה הדבר הראשון שאני רוצה שנדבר עליו. המטרה היא שבעצם אנחנו נוכל להגיע למשכורת של החודש הבא, בצורה שאנחנו כבר יודעים למה אנחנו מגיעים, ולא להתחיל להוציא תלושים ולהתחיל להבין תוך כדי שאני מוציא את התלושים, או לנסות לחשוב תוך כדי שאני מוציא את התלושים מה היה פה, אלא שאנחנו באמת יודעים מה הולכת להיות התוצאה, מאיפה באה התוצאה, לאן זה הולך להגיע קדימה, ואז אנחנו באמת מגיעים למקום שאנחנו מפיקים את התלושים עם הבנה שאנחנו יודעים להסביר גם לעובדים, גם למעסיקים, גם לכל מיני אנשים אחרים, וזה אני חושב במקום שאנחנו רוצים להיות כחשב שכר. אז יאללה, בואו נתחיל לדבר, אני אוסיף לכאן, בואו נראה רגע, איך אני מוסיף, אני אוסיף לכאן קובץ, הנה זה נראה לי, אוקיי, בואו נראה, כן, אני מוסיף לכאן קובץ, בואו נצרף אותו, יפה, כבר עשרתי כאן קטן, אולי נעשה חצי, לא, עשה להיות כאן בגודל הזה, אוקיי, בואו נראה מה יש לנו כאן, הכנתי כאן אקסל עם מדרגות מס, שהן לצורך הדוגמה, הן בכוונה גם מדרגות מס לא אמיתיות, כדי שמי שרואה את הקובץ בטעות לא ידע שהוא, מה שנקרא צורך ההבנה, ובואו נבין רגע מה אנחנו רואים כאן בקובץ, מה שאנחנו רואים כאן בקובץ, נעשה פה רגע איזושהי, הסתרה, בסדר, נעשה כאן, אוקיי, מה שאנחנו רואים כאן בקובץ, לצורך העניין זה מצב עולם רגיל, של עובד שמרוויח 10,000 שקלים לחודש, אז בינואר ההכנסה המצטברת שלו היא 10,000, ולצורך העניין על 10,000 שקלים, עשיתי פה איזשהו מחשבה לצורך הדוגמה, עובדת בעצם, לקחתי עובדת, 10,000 שקלים, המס לתשלום הוא 604 שקלים, עכשיו אני מדגיש שהמס לתשלום על סך 604 שקלים, הוא לא מדויק, כי אין פה פנסיה וזה, לא הכנסתי את כל הדברים, אבל זה פחות משנה, ועד במצב עולם רגיל, עובד שמרוויח 10,000 שקלים, הנטו שלו עומד על 8,700 לפני הזיכוי של ההפקדות לקופות גמל. עכשיו, הדבר הזה בוא נגיד קורה בינואר, וקורה בפברואר, וקורה במרץ, ויש לנו דבר שנקרא הכנסה מצטברת. מה זה אומר הכנסה מצטברת? זה אומר שכל חודש אנחנו מסתכלים מה קרה מתחילת שנה, ואנחנו מודדים את ההכנסה הממוצעת. דרך אגב, מדרגות ה... רגע, אני רוצה רגע לראות אתכם. אוקיי, סבבה. אתם יכולים אגב להעיר ולשאול שאלות תוך כדי. נשתדל ככה, גם אם אני לא נענה במקום, אני אשתדל לענות מקסימום כמה רגעים אחרי. מדרגות המס בעצם החודשיות, הן לא בדיוק חודשיות, כמו שאנחנו מכירים, הן תמיד בודקים את האספקט המצטבר. זאת אומרת שאם ההכנסה עולה או יורדת, אז עשוי להיות לזה ביטוי לטובת העובד, לטובת העובד בעניין חישוב המס. חישוב המס הוא לא יהיה חודשי, אלא יהיה על בסיס שנתי. אם אני מדבר מהר מדי או בסינית, אז תעירו לי ואני יעט או יסביר דברים, בסדר? אוקיי, אני גם לא רואה אתכם, אז אני אדבר מה שנקרא עם עצמי. עכשיו, אם כל חודש יורד 600, יורדים 604 שקלים מיסים, אחרי כמובן נקודות הזיכוי וכו', אז למעשה המס המצטבר עומד על 1,200 בחודש השני ו-1,800 בחודש השלישי. אז אם אנחנו רגע מסתכלים, ההכנסה המצטברת של עובד מסוים עומדת על 30,000 שקלים בחודש השלישי היא יציבה, אם זה מזכורת יציבה, והמס המצטבר עומד על 1,800 שקלים. בעצם, הוא שילם 1,800 שקלים, על זה שאנחנו יודעים שהוא בקצב הכנסה של 30,000 שח בשנה. עכשיו, בשנה, בהתאם לקצב הזה. מה קורה כשאני מפסיק לעבוד? זאת בעצם, זה בעצם העניין, ומה קורה כשאני חוזר לעבוד? כשאני מפסיק לעבוד, אז יש שני מצבי עולם, יש מצב עולם אחד שאני לא עובד בכלל,
ואני יושב בבית, ויש, ואז אני הכנסה בכלל. יש מצב עולם אחר, שאני עובד במקום אחר. בואו ניקח רגע, נדבר רגע ברמת הרעיון, ואז זה. כשאני מפסיק לעבוד חודש-חודשיים, אז ההכנסה הממוצעת שלי יורדת. זאת אומרת, אם היה לי 30,000 שקלים לשלושה חודשים, עכשיו ה-30,000 שקלים הם לארבעה, ואז כמובן שאני אגדיל את זה קצת, רגע, שתוכלו לראות את זה יותר טוב. אוקיי. ואז ה-30,000 שקלים הם לארבעה חודשים, ואחר כך ה-30,000 שקלים הם לחמישה, ובאופן טבעי, ממוצע ההכנסות שלי יורד. מה זה אומר שממוצע ההכנסות שלי יורד? אם ממוצע ההכנסות שלי לחודש יורד, זאת אומרת שאני יורד במדרגות המס, ויכול להיות שאני צריך, או כנראה בדרך כלל כן, אני אצטרך לשלם פחות מס ממה שחישבו לי. כי המס הוא התבסס על ממוצע של 10,000 לחודש, ועכשיו הממוצע שלי יורד. אגב, זה, בגלל, זה הסיבה שיש לנו הכנסה מצטברת בתלוש, זה תמיד עוזר לנו להבין את חישובי המס, כי הרבה פעמים אנחנו מקבלים תלושים שלא תמיד אנחנו הפקנו, ולא תמיד אנחנו מול מערכת, ואז אנחנו יכולים לדעת לפענח מה קורה באספקטים של המס מהבחינה הזאת. עכשיו, בוא נגיד, בוא ניקח רגע איזה שהם כמה מצבי עולם, בסדר? בוא נגיד מצב עולם אחד, שעובד חזר וקיבל 6,000 שקל כל חודש מביטוח לאומי דמי אבטלה. בסדר? בוא נגיד באפריל ובמאי, אני בכוונה לא נכנס כרגע לחלקי חודשים, כי אני רוצה להעביר עיקרון, אפשר כמובן לעשות את זה קצת יותר זה, אבל זה פחות קריטי, אני יותר רוצה להעביר עיקרון, בוא נראה גם מה איתכם, אתם מגיבים, אתם איתי, תגיבו לי רק אם עד כאן הכל ברור, אתם איתי, בסדר? רק שאני ידע שאנחנו בסדר. אוקיי, עכשיו מה קורה? בוא נגיד שהוא קיבל אבטלה בשני חודשים. אם הוא קיבל אבטלה בשני חודשים, אז ההכנסה המצטברת שלו עלתה בגובה דמי אבטלה. אני רגע מתעלם אם הורידו לו מיסים וכמה הורידו לו, על הסכומים האלה כמעט ולא מורידים, מורידים משהו מינורי. עכשיו, כשעובד שלנו חוזר אלינו בעצם, ההכנסה המצטברת שלו היא לא תהיה 60,000, כמו שהיא הייתה אמורה להיות בקצב רגיל אם הוא היה עובד בשכר הרגיל, אלא ההכנסה המצטברת שלו יורדת. למה היא יורדת? כי מהביטוח לאומי הוא קיבל דמי אבטלה, שזה לא על גובה כל השכר שלו, נכון? גם את החמישה ימים הראשונים וזה, הוא קיבל דמי אבטלה שהם לא על כל, וגם הרי יש את המכפילים שמכפילים בביטוח לאומי, אז דמי הביטוח שהוא מקבל הם לא על כל ההכנסה שלו. מה זה עושה בעצם? זה מוריד לנו את ההכנסה הממוצעת לחודש. בוא נוסף רגע לחודש, יהיה ברור. זה מוריד לנו את ההכנסה הממוצעת לחודש. עכשיו, ברגע שההכנסה הממוצעת לחודש יורדת, אז גם המיסים, בוא נשים רגע במחשבון מס כאן בצד, 8667, בסדר? אז גם המיסים שהוא צריך לשלם, הם יורדים. ואז, אם במצב עולם רגיל הוא היה אמור לשלם 604 שקלים לחודש, בסדר? כאן למעשה במצב הזה, הוא אמור לשלם 337 שקלים לחודש לפי 8,600. זאת אומרת שגם המיסים שלו הולכים לרדת. עכשיו, אם הוא צריך לשלם 337 שקלים לחודש, למשך שישה חודשים, ועד היום הוא שילם 1,800, ובוא נגיד אולי גם ביטוח לאומי יוריד לו, זה 100, 200, 200, בסדר? נגיד לצורך העניין. בוא נוסיף, נגיד, סתם, אני שם פה סכומים שהם לא מדויקים, אבל הם גם לא משנים, אנחנו רק מסבירים איזשהו עיקרון. בוא נגיד שביטוח לאומי עכשיו עורד ל-150, 150, לצורך הדוגמה. זאת אומרת, שהוא למעשה שילם עד עכשיו מיסים בסכום יותר גדול ממה שהוא צריך לשלם. כי על הכנסה ממוצעת של 8,667, הוא אמור לשלם 2,024, והוא שילם עד עכשיו 1,800 מהמעסיק, ועוד 300 מביטוח לאומי, זה 2,100 שקלים. זאת אומרת שהחודש הוא יראה תוצאה שלילית. זאת אומרת שהחודש הוא יקבל מס בחזרה. בסדר, הוא יראה, וזה בסדר, זה מס בחזרה, זה לא יחזר מס של סוף שנה וכאלה, זה מס בחזרה כי ברמה השנתית המצטברת עד עכשיו, ניקינו ממנו יותר מס. ואז הנטו שלו, בסדר? מהנטו שלו ירד הביטוח הלאומי כמובן, ויבסף לו אותו החזר מס. עכשיו, ככל שאנחנו נתקדם בחודשים, אנחנו נראה שההכנסה הממוצעת שלו תלך ותעלה,
ואז גם ניקוי המס ילכו ויעלו עד ל-604 שקלים, כנראה שזה לא הגיע ל-604, זה יצא ב-500, 400 וכו' וכו'. זאת אומרת, שהמשכורת הראשונה שלנו בחזרה, היא עשויה להיות, היא כנראה הולכת להיות, עם פחות מהמס החודשי הרגיל, ויכול להיות שבמצבים מסוימים, הולך להיות החזר. מה בעצם משפיע על הדברים האלה? אז יש לנו שתי דברים שמשפיעים. אחד זה הכנסה שהייתה, בואו נצבע את זה רגע, ואני רוצה גם לראות אתכם, כי אני מדבר ואני לא רואה אתכם. הלייב, יופי, אני שמח, יופי, יופי, אני שמח שברור. הלייב יישאר, חבר'ה, הלייב יישאר, אתם תוכלו לראות אותו. פשוט עכשיו מי שנמצא יכול לשאול שאלות ולהשתתף, ומי שאחר כך יוכל לראות אותו, בסדר? אז אני רגע חוזר. בעצם מה שיוצר לנסה, או מה שהולך להשפיע על הנטו של העובד, ועל חבות המס של העובד, זה שני דברים. ההכנסה, והמס שקוזז מההכנסה. זה שני הדברים שהולכים להשפיע על הנטו של העובדים, ואנחנו צריכים לקחת בחשבון, שזה אחלה, אף עובד, לא רואה עובד שהתעצבן מזה, שהמיסים בחודש יוני יהיו נמוכים, ואולי נמוכים גם באופן משמעותי, מהמיסים של כל חודש לגבי עובדים שהפסיקו לעבוד. עכשיו, אני רוצה לחזור רגע לחוזר, אני רוצה לעבור רגע לחוזר של רשות המיסים, בסדר? חוזר של רשות המיסים, אני אפתח אותו כאן, רגע, ואני אעשה כאן בשיתוף, בוא נעשה רגע כאן, תאמנו לי עם הטכנולוגיה, כל הזמן אנחנו צריכים להתחדש, ללמוד את דברים, מעניין, אוקיי, אני אגדיל את זה קצת, יופי, זה החוזר, החוזר הזה פורסם היום, בואו נעבור עליו ובואו נבין בעצם מה, מה, מה רוצים פה. בסדר, לכבוד ציבור, לא ציבור. עם התפשטות נגיף הקורונה, עובדים רבים הוצאו לחופשה, בגין תקופה זו, דמי אבטלה מהווים תחליף לשכר עבודה ומהווים הכנסה לפי סעיף 2-2 לפקודה, זה אומר שהם ממסים אותם במיסוי רגיל. ועכשיו זאת בעצם ההוראה שלנו, בסדר, כותבים המעסיקים, אבל בואו זה אנחנו. מתבקשים המעסיקים להתחשב בהכנסות מדמי האבטלה שקיבלו עובדיהם, ומהמס שנוקם, הם זוכרים באקסל מקודם, נכון, עלינו הכנסה, ועלינו מס. זאת הצורך חישוב ניקוי המס הנדרש ממסקות. עכשיו, אגב, הרבה פעמים אוהבים לעשות תאום מס, לשלוח לתאום מס, כאן נוציא הנחיה מפורשת שלא הולכים לעשות תאום מס, זאת אומרת שאנחנו צריכים לעשות את הכל במערכת, ואנחנו חייבים לדייק פה, שלא יפדיחות ונוריד יותר או פחות, חבר'ה, זה פה משמעותי. אוקיי, אז בוא נראה מה, מה, מה הם אומרים. אוקיי, אז הם אומרים ככה, עובד שחזר לעבודתו לאחר ששהה בחל"ת וקיבל דמי אבטלה, נדרש להציג למעסיקו את האישורים מביטוח לאומי על סך הכל דמי אבטלה שקיבל, וסכום המס שנוקה, על מנת שהמעסיק יוכל לערוך תאום של דמי אבטלה כמפורט להלן. האישורים האלו ניתן להפיק לאחר תשלום דמי אבטלה הסופיים באזור האישי, באתר מוסד לביטוח לאומי. כבר אני אומר לכם, כל מי שחוזר לעבודה, חבר'ה, תכינו לכם מייל גנרי. תכינו מייל גנרי, שכל מי שחוזר לעבודה, היי, ברוך הבא, כיף שחזרת, אחלה, עניינים סיפורים, אני מבקש או מבקשת כבר להפיק מאתר הביטוח לאומי את האישור על דמי האבטלה ואישור המס. קחו את זה כבר, אל תחכו עם זה לשביעי לחודש, לשמיני לחודש, יהיה לכם קק, שאנחנו נתחיל להיות תלויים בעובדים ולא נצא מזה בשום צורה. וגם אחר כך, אם אין לי את האישור הזה, אז זה יוריד לו פחות מס ממה שאמור להיות, אני חייב את האישור הזה, זה כבר, כל מי שנקלט. עכשיו, אני מציע, אגב, פשוט, אם מי שיושב בזה, תרשמו אפילו את הנקודות האלה, מי שרוצה אפילו להעלות את הנקודות האלה, סיכום אחר כך כאן בזה, אז בכיף. הלאה. אם קבלת אישורים אלו מעובדים, מתבקשים המעסיקים לערוך תאום מס באופן עצמאי, ולהתייחס להכנסה מדמי אבטלה בתוכנת השכר, כהכנסה ממקור אחר, נדמה לי שיש איזה משהו עם דמי לידה שזה אמור להיות יחסית דומה, ואם לא פה, בתוכנות השכר ייתנו כל אחד את ההנחיות, לאן, איפה צריך להכניס את הדבר הזה, וזאת לצורך חישוב המס השנתי המצטבר. עובד הזכאי לדמי אבטלה, ולא יציג למעסיקו אישור על גובה דמי אבטלה, יחשב המעסיק את ניקוי המס השנתי המצטבר בהכנסתו, בנטרול תקופת שהייתו בחל"ת. עכשיו, אם אני חוזר, אני לא רוצה לחזור לאקסל, תכף אני אחזור לאקסל, נראה את זה, אנחנו רואים באקסל שאם אני מתעלם מהאבטלה, אז ייחשב לעובד מס רגיל, והוא לא יקבל את ההטבת מס שהוא זכאי לה, בכיוון שהכנסה
הממוצעת שלו ירדה. ולכן, עובד שלא מביא לאישור על תשלומים ועל ניקוי מיסים מביטוח לאומי, אני מוריד לו מס רגיל, וזה סנקציה שחבל, ואחר כך גם אחר כך תצטרכו לתקן את זה וזה, חבל להיכנס לזה, עדיף לקלוט, כי בכל המצבים העובדים ישלמו פחות מס החודש, תסבירו להם את זה במייל, תסבירו להם, אתם זכאים לתשלום מס מופחת, בגלל החזרה, או בגלל, אפשר גם לראות להסבטר את זה, בגלל שלא הסתכרת את אותו גובה הכנסה, אתה עשוי להיות זכאי לתשלום מס מופחת, תרשמו עשוי, כי יכול להיות שיש נשים, נקודות זיכוי, כל מיני דברים כאלה, שאנחנו לא יודעים, ולצורך כך נדרש לנו האישור הזה, שהוא אמור, שהוא לטובת ההתחשבנות במס המופחת שאתה אמור לשלם. תרשמו להם את זה, שהם יבינו גם למה, ואז הם יתאמצו והם יביאו את זה, ולא תצטרכו, לא נצטרך לרדוף אחריהם. עובד שיצא לחל"ת והצהיר בפני המעסיק שלא קיבל דמי אבטלה ולא הייתה לו הכנסה ממעסיק אחרי בתקופה הזאת, תכף נפתח את 101, יחשב המעסיק את ניכוי המס לעובד זה באופן שנתי מצטבר, כולל תקופת החל"ת, תכף נפתח פה את האקסל ונבין את זה תכף. הנחיה הזו רלוונטית גם למי שערך תיאום מס, בסדר, כלל המעסיקים מתבקשים לפעול בהתאם להנחיות. אוקיי. רגע שאלות על זה, בוא נראה רגע שאלות על זה, ונחזור לאקסל. נעשה ככה איזה קלוזר של הדבר הזה, ומי עוד שאלות על זה, בואו נתחיל רגע לראות שאלות, כאשר מתבצעת הפחתת שכר, ברור שמס הכנסה יורד, ניתן לעשות משהו עם הביטוח הלאומי במצטבר, התשובה היא לא, ואני אסביר למה, רגע זה לא צריך, אפשר לראות אותי קצת, אוקיי, התשובה היא לא, ואני אסביר למה, הביטוח הלאומי הוא מחייב אותנו ברמה החודשית, מס הכנסה הוא עובד על בסיס מצטבר שנתי, מס הכנסה הוא לא מכיר חודש, הוא מכיר שנה, ביטוח לאומי זה יחידה שמובנית ברמה החודשית, ולכן ביטוח לאומי הוא לא מסתכל במצטבר, למעט דבר אחד, שזה תשלום שהמהות שלו היא שנתית, ואז יש לנו את כל עקרונות הפריסה, לגבי אותו דבר ספציפי. בואו נראה, תודה, בכיף. אם כבר זה כיף, רואים תמונה, אני לא צריכתי להבין למה בחלק כן או בחלק לא, שרית. אם כבר חזר באמצע אפריל וסגרתי שכר, את יכולה לעשות את זה גם במאי. גם אם לא ידעת את זה ולא זה, אז תוציא את זה במאי, אף עובד לא יתבייס לקבל עוד, לשלם פחות מיסים ולקבל יותר בנטו, אני פשוט מציע לעשות את זה מורכז לכולם, כי אחרת עוד פעם אנחנו צריכים לנהל את זה, וזה הרבה התעסקויות שפחות כיפיות, אבל אפשר לעשות בהחלט. מה קורה אם מקבלים חצי חודש אבטלה וחצי שכר? לא יתקני, לא זה בסדר, כי ביטוח לאומי יחזיר לנו באישור, בוא ניקח אפילו דוגמה, כן, שעובד היה בדיוק 30 יום, מ-15 עד 15 יצורך עניין, ואז הוא קיבל נגיד מאבטלה 2,500 בחודש הראשון, ו-3,000 בחודש השני, זה בסדר, אז יהיה כתוב בביטוח הלאומי, כמה הוא קיבל על כל התקופה, נקלוט את זה בהכנסה ממקור אחר, והמערכת תדע לשקלל את זה, ביחד עם ניקוי המס, והיא תדע לאזן את זה, להוריד את המיסים לעובד, ואת את, את ההכנסה הממוצעת, בעקבות זה להוריד, כתוצאה מזה להוריד את המס הממוצע, וכמובן להגדיל את השכר שהוא יקבל, או להפחית את, להפחית את המיסים שהוא שלם, ולהגדיל את השכר שהוא יקבל, כמובן, שזה בתנאי ששילמו מס הכנסה. אם עובד לא שילם, וזה אם אתם מוצאים איזשהו מסמך, אז אפשר לכתוב עשוי, שים לב, שעשות כוכבית, שים, או אם אתם גם, או יש לכם סקטורים כאלה, שימי לב, במידה, פשוט חבר'ה, זה אחר כך נמצא בווידאו, תקחו את זה, תקלידו את מה שאני אומר, לא, לא צריך להמציא את הגלגל, שימי לב, במידה ואת אינך משלמת היום מיסים, מנקודות זיכוי וכיוצא באלו, אז המשמעות, המשמעות של זה היא פחותה גם לכם, אגב, גם לנו אין את זה משמעות אמיתית, אבל כן הייתי קולט את זה, כי אף פעם אפשר לדעת מה קורה במהלך השנה, פתאום שכר עולה, פתאום בונוס, כאילו דברים משתנים, ואם לא נקלט את זה, אז זה עובד אחר כך סתם, זה כסף שבאמת שייך לעובדים, וחבל, חבל שהעובדים יאבדו את זה. מה קורה כשעובד חזר באמצע חודש מאי, ויקבל את דמי אבטלה באמצע חודש יוני, האם הוא גם יוכל? כן, לא, אז ככה, אם הוא חזר, הבנתי, הוא חזר באמצע חודש מאי, אז תראו, הם לא התייחסו לזה, הם לא התייחסו לזה בחוזר, מה שהייתי עושה, שאלה יפה, בוא נחשוב רגע מה אפשר לעשות כאן, תראו, אפשר, אפשר לעשות שיערוך לדמי אבטלה שהוא יקבל, אני הייתי נזהר עם זה,
אני הייתי מכניס את זה בסגירת החודש ברגע שיש לו את האישור, זה מה שאני הייתי עושה, כי תראו, אנחנו לא יודעים כמה הוא יקבל, אם הוא יקבל, כמה ניסים ירידו לו, ואחר כך אנחנו ניכנס פה להרבה לופים והרבה דברים שאני לא בטוח שהם נכונים לנו, אז אני מציע הצעתי להמתין לאישור, ואם אין את האישור אז זה חשב רגיל באותו חודש, בחודש הבא הוא יקבל, אפשר גם להגיד לו את זה אפילו, אפשר להגיד לו, תשמע, כנראה שאתה אמור לשלם פחות, אנחנו כרגע לא עושים כלום כי אין לנו את האישור, אנחנו לא רוצים אחר כך שיהיה עיוותים, ואחר כך אתה תהיה חייב וכל מיני דברים כאלה, אגב, אפשר גם לכתוב את זה במכתב, כן? כנראה שאתה תשלם פחות בזה, אנחנו מחכים לאישור הרשמי מביטוח לאומי, וכל ההתחשבנות יהיו בחודש הבא, יש סיכוי טוב שאתה הולך לשלם פחות, וזה מה שאני הייתי עושה. כן, אפשר לסוף שאלה ברור, אני חושב אבל שאנחנו רוצים one shot, למעט שוב, למעט מקרים שבאמת אתה עובד לא נמצא, ואז זה דבר שהוא משמעותי. מה לגבי עובדים שיש להם תאומס? התייחסו את זה בחוזר, בוא נגדיל את זה רגע, טוק, בוא נראה, הנחיות, אתם רואים, הנחיות זאת רלוונטיים גם למי שערך תאומס, אתה מציע, עכשיו בתאומס, הרי איך זה עובד התאומס? התאומס הוא בא והוא אומר, עד הכנסה שנתית מצטברת הרי, נכון? ואז הוא אומר, ברגע שאתה מכניס הכנסה שנתית מצטברת עד 30, 40, 50, כל אחד עם עניין שלו, זה המס, מעל איזה מס מרבי. אז זה בסדר, אז פשוט בתיאום מס הוא ייקח לו יותר זמן להגיע להכנסה מרבית, ואז יכול להיות שבעובדים עם המעסיק המשני הם לא יקבלו איזשהו ביטוי משמעותי של זה, אני רגע חושב על עוד אספקטים, באמת עם תיאום מס, יכול להיות שעובדים האלה יכולים להוציא עוד פעם תיאום מס. כי, כן, העובדים האלה צריכים להוציא עוד פעם תיאום מס, אם הם רוצים לחסוך לעצמם בעלויות, למה? כי כשהוא הוציא תיאום מס, הוא בא למס הכנסה ואומר, תראו, אני מרוויח אצל המעסיק הראשי, לצורך הדוגמה, כן, 120 אלף שח בשנה, ואצל המעסיק המשני אני הולך להרוויח 40 אלף. עכשיו, מה קרה? אצל הראשי הוא הרוויח פחות, עכשיו, בדרך כלל הוא גם היה בחלט בשניהם, כי אחרת הוא לא יקבל, הבטלה מתכזזת, רוב האנשים שחתמו הבטלה זה בשניהם הרוב המוחלט. ואז בעצם מה קורה? ההכנסה שלו משני המעסיקים לא שולמה, נגיד שהוא מרווח 10 ו-4, בסדר? 14 ביחד. אז הוא לא קיבל לא 10 או לא 4, הוא קיבל 7,000 שקל מהמעסיק הראשון, ומהמעסיק השני הוא לא קיבל בכלל. אז כל האישור תאומס לדעתי יכול לרדת ברמת המס, אני מציע לעובדים שהם, אנחנו מעסיקים משניים שלהם, ותוסיפו, אני לא יודע אם מישהו עושה שיעורי בית ומסכמת אותי קצת, שזה יכול להיות מגניב אגב, כן, אם מישהו יתסכם פה, אחר כך תעלה איזה פוסט עם כל הנקודות, כל הבולטים, אז אני מציע לעובדים עם התאומס, כי מה שאנחנו עושים כאן אגב זה ממש מכינים פה, מייל כרגע לכל העובדים, כן? כאילו זה מה שאנחנו עושים עכשיו בעצם. אז העובדים בעצם של התאום מס, שחתמו הבטלה, הם כנראה יהיו זכאים להחזר, ואני מציע שיעשו שוב תאום מס. זה מציע להם לעשות שוב תאום מס, כי הוא יוריד להם את המס מהמעסיק השני, מעבר לאספקטים של המעסיק הראשון, זוהי הצעתי. אז לקחת את זה גם בחשבון, חבל, אחרי אתם משלמים יותר, ולאף אחד כרגע אין רצון לשלם יותר מס ממה שאמורים לשלם. האם האישור הסופי, אישור על כל הסכום שעובד קיבל זה, או עבור כל תשלום חודשי, בגדול אנחנו אמורים לקבל באזור האישי, אמור להיות אישור על כל הסכום. ואז אמור לסגור לנו בעצם את הכל. מה קורה עם עובדים שטרם קיבלו את מנות מהבטלה? אז אני הצעתי ואמרתי שמי שלא קיבל, להמתין לקבלה ולאישור שהוא... תודה, תודה. לאישור שהוא עדכני ליום הקבלה. מה בעצם מעדכנים בתוכנת השכר? מס מצטבר מאיזה חודש? בתוכנת השכר אנחנו נעדכן הכנסה נוספת, בסדר? והמס המצטבר יהיה מתחילת השנה, ואז אנחנו נוסיף את ההכנסה הנוספת ואת תשלום המס, ובהינתן שיש לנו חודשיים בלי שכר, זה בעצם מה שיגשר לנו על החודשיים. אם עובד לא מגיש, אז בעצם ברגע שעובד לא מגיש, הוא משלם מס רגיל, הוא לא יקבל את הזכאות למס המופחת. זאת בעצם המשמעות, ולכן אני חושב, נתקע קצת, זה עובד, אני רואה את עצמי פתאום מדילה, ולכן אני חושב שאנחנו רוצים לעודד את העובדים להגיש, ושכמובן זה. אם יש שני אישורים, אז אנחנו לוקחים את האישור העדכני, קחו את האישור האחרון, ופה חשוב
לדעת, להסתכל על התאריכים ולהכיר את הפרטים. עכשיו, אני הייתי מציע גם, תעשו לכם את זה מסודר, אולי שעובד או המעסיק, תחליטו איך אתם עושים, שיהיה איזשהו גוגל דרייב, איזה טופס דיגיטלי כזה, עושים את זה פה בשנייה, אז פשוט לא הדרכה אחת, אני מראה לכם איך אני עושה את זה בארבע דקות, איזשהו טופס, שעובד כותב, חזרתי, הגעתי מתאריך, חזרתי בתאריך, קיבלתי דמי אבטלה בסכום הזה והזה, מצרף את האישור אבטלה, אפשר לעשות את זה בארבע דקות, במשאבים שהם חינמים של גוגל דרייב, ואז אני מוציא לו איזשהו קישור לעובד, הוא ממלא את הפרטים בקישור, מחזיר לי את הדברים, ובזה נגמר העניין. לבריאות, תודה. עוד שאלות, חבר'ה? יש לכם עוד שאלות? בוא נראה רגע, עוד טיפה, עוד משהו קטן באקסל, ואם אין עוד שאלות, אז אנחנו כמובן ניפרד בחלק הזה, ונתראה בהמשך. בוא נראה רגע. בוא נראה, זה נראה לי זה. כן, בוא נראה, אוקיי, בוא נשנה כאן כאן גדלים, אוקיי, בוא נראה כאן עוד משהו, נגדיל את זה עוד טיפה, רגע, זה לא רלוונטי, ואת זה נסגור, אוקיי, בוא נראה כאן עוד משהו, בוא נגיד שאני עכשיו, העובד בכלל לא קיבל דמי אבטלה, בסדר? אם העובד בכלל לא קיבל דמי אבטלה, זה הכנסה ממוצעת שלו 6,600. עכשיו, אם הכנסה ממוצעת שלו 6,667, אז המס שהוא אמור לשלם הוא 0. ואז זה אומר שבחודש הספציפי, אם הוא שילם, כן, אם אין ביטוח לאומי אז גם לא זה, אם הוא שילם מס מצטבר של 1,800, אז התלוש שלו בעצם יזכה אותו בכל המס המצטבר. שאלתם מקודם, מישהו שאל אם הוא לא עבד חודשיים, מה קורה? עכשיו, אם אני מגדיר שהוא לא עבד חודשיים, וכאן הוא צריך למלא ב-101, טוב, תכף אני אגיע ל-101, אם אני מגדיר שהוא לא עבד חודשיים, אז זה הנטו שהוא יקבל, הוא יקבל 9,000 שקל נטו בחודש הזה. לא, למה 9,000? משהו פה לא הגיוני, חכו רגע, הוא אמור לקבל, אני אגיד לכם, 10,000 פחות זה, פחות זה, זה הנטו שהוא אמור לקבל, 11,000. שהוא רגיל לקבל 8,700, אם הוא לא עבד ולא הייתה לו בכלל הכנסה. עכשיו, וכאן זה בדיוק, אתם שמים לב פה לקפיצה? הוא בעצם מקבל פה, לא מורידים לו את המס, את ה-600, ומחזירים לו 1,800, זאת אומרת שהוא מקבל את כל 1,800 בחזרה, ולא מורידים לו את ה-600, שאמורים להוריד, יש פה קפיצה משמעותית, וכל העניין פה, אם אני מגדיר את זה כמצטבר, או שאני לא מגדיר את זה כמצטבר, זה בדיוק העניין של ההגדרה. עכשיו, אם הוא לא עבד, אני צריך שהוא ימלא 101, בואו נוריד את זה רגע, נכניס את זה כאן, רגע, טו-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 
אמנם זה 101 מ-2017 פה נפתח לי, אבל בסדר, אפשר לעבוד עם זה, זה פחות קריטי. אם הוא לא עבד, אז ב-101 הוא יכול לכתוב פה, תאי חשים להפסקת עבודה, ומאחורה כאן, למלא, אני הייתי ממלא, לא הייתה לי הכנסה מאמצע השנה, כי המאה ואחד לא מותר לזה בדיוק, לא הייתה לי הכנסה מאמצע השנה, והייתי כותב את זה פה באיזשהו כתב יד, הם כתבו, אתם רואים, בדמי לידה, בדמי אבטלה, כאילו מבחינתם, זה לא, הם אומרים שזה הכנסה חייבת, אבל בסדר, אבל אפשר למלא, לא הייתה לי הכנסה זה, ואז אנחנו נוכל לקלוט עם אישור, אם יש אישור, אם אין אישור, בוא נראה רגע מה כתבו פה בחוזר, שנייה רגע, נסתכל כאן, עוד פעם בחוזר, קצת קשוח פה המעברים, אבל אנחנו נצלח אותם, בוא נראה עוד פעם בחוזר, אוקיי, הנחיה זו רלוונטית, הנה, ויציר בפני המעסיק שלא קיבל ולא הייתה לו הכנסה, ממעסיק אחר, אז ידעתי שימלא את המאה ואחד ויכתוב, לא הייתה לי הכנסה בפרטים למטה, ואת זה אנחנו צריכים לשמור. כי זה בעצם, ההסבר שלנו, ללמה לא ניקינו ממנו את המס על החודשיים האלה, וזה יוצר את האחריות כלפי העובד ולא כלפינו. אז אם אנחנו רגע עושים שנייה איזשהו סיכום ביניים, אז יש לו למעשה שלושה מצבים. מצב עולם אחד,
עובד שהפסיק לעבוד, חתם אבטלה, והביא לאישור. עובד שהפסיק לעבוד, חתם אבטלה, והביא לאישור. אם הוא משלם מיסים, כנראה שהחודש, בחודש שהוא הביא לי את האישור, הוא ישלם פחות מיסים, כי אנחנו מסתכלים על המשכורת הממוצעת, כולל דמי אבטלה. זה קבוצה אחת. קבוצה שנייה, עובד שעבד חתם אבטלה ולא הביא לאישור. אם הוא לא הביא לאישור, הוא ישלם מס רגיל, הוא יוכל לקבל אותו בהחזר מס בסוף שנה, אם הוא יגיש אחרי הדוח השנתי, או אם אני אקלוט את זה במהלך השנה, ואז אני אוכל למצע לו את ההכנסה ולזכות אותו במס. מצב עולם שלישי, עובד שהיה בחל"ת ובכלל לא הייתה לו הכנסה, אז אם בכלל לא הייתה לו הכנסה, הוא צריך למלא טופס 101, וברגע שהוא ממלא טופס 101, אז אנחנו לוקחים את החודשיים האלה, וכנראה שהוא יקבל החזר מס אקטיבי בכסף, וזה יעלה לו את הנטו. או, אני רק עכשיו רואה את האקסל, אבל מקסימום תגדילו טיפה למסך, אפשר לעשות את דעתי זום. ואם עדיין לא הגיש, זו אחריות שלי, שלו שלי, לא, תראה, אחריות שלו. אבל אני מסתכל על חשב השכר, אני לא מסתכל על חשב השכר עכשיו כפקיד, אני מסתכל על חשב השכר כמישהו שדואג לרווחה ולנטויים של העובדים, ולכן אני חושב שאני כן, יש לי מוטיבציה, תראו, בסוף, וזה אני מדבר על זה בקורסים יותר מתקדמים, שאנחנו מדברים לפעמים על סוגיות וזה, קורס חשב שכר מתקדם וכל מיני כאלה, אני אומר שבסוף אנחנו כחשבי שכר, אנחנו לא פקידים טכניים, יש לנו אחריות לשני דברים, שעובדים יקבלו את מה שהם צריכים לקבל, כי תלוש השכר זה הפרצוף של המעסיק, ולא לחייב את העובד במס איפה שלא צריך, כי יש אינטרס למעסיק שהעובד יקבל נטו כמה שיותר גדול. כמה שהנטו של העובד יגדל, המעסיק ידחה את שיחת העלאת השכר ויגדיל את צביעות הרצון של העובד באופן טבעי. אז בטח שאני בתור, אני רגע מסתכל כמעסיק, ותסתכלו רגע כמנהלים, לא אני רוצה שכולם נסתכל כמנהלים, כן? אם אני גם מסתכל ברמה הניהולית, כן, אני רואה, תפקיד שלי להעיר על זה, בטח אם אין מנהלת משאבי אנוש, ואם יש והיא לא מבינה, אז אני צריך להסביר לה, להעיר על זה, להציע את זה, לעשות תלו סימולציה, תעשו תלו סימולציה, תוציאו, ואם מישהו רוצה להוציא ולהעלות לנו פה בקבוצה, אחלה, אחלה גבר, תעשו את זה תלו סימולציה, מצב א', מצב ב', מצב ג', מראה לעובד את התלוש, מראה לעובד את המשמעות, הוא מבין את המשמעות, זה כמו שעכשיו אנחנו מדברים, תראו, יכולתי לעבור על החוזר להקריא אותו, וברגע שאנחנו מבינים מה קורה מאחורי זה, אז גם אנחנו מתחברים לרציונל בצורה יותר ברורה. חברו אותו, עובדים לרציונל, בסדר, תלו סימולציה, עניינים, ואז עובד באמת מבין, ועוד משהו, גם הפרצוף שלנו נראה אחרת, והתפקיד שלנו נראה אחרת, ומעריכים אותנו אחרת. זה כבר סיימתי איתו, ומי שלא קיבל אבטלה, מי שלא קיבל אבטלה, ממלא 101, יקבל, כנראה שיקבל החזר מס, או שישלם הרבה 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 פחות מס במשכורות גבוהות. עובד שהיה בחל"ת במשך חודש וחצי ומפוטר, חזר להודעה, כן, תעשי לו את הג'סטה הזאת, למה לא? כן, כן, אם את יכולה, תראי, מה זה צריך? את לא חייבת, אבל אם את תעשי לו את זה, אז הוא ישלם פחות מיסים, אני בעד. איזה שהוא צריך להבין, אם לא זכאי להבטלה, כדי להחזיר את המס, אז אם הוא לא זכאי להבטלה, אמרנו קודם, ממלא טופס 101, הוא כותב בגב הטופס שלא היו לו הכנסות, תשמור טוב את 101 הזה, דרך אגב, יכול להיות שיש לי איזה הפתעה בשבילכם, תגיבו אני אחר כך או עכשיו, יכול להיות שיש לי איזה מערכת, שיודעת למלא אוטומטית את 101 לעובדים, ואני פניתי לספק של המערכת בדיוק לפני הלייב, דיברנו, ושאלתי אותו אם הוא יכול להביא איזה כמה הקצאות, כמה יוזרים פה לחברים מהלייב, והוא אמר לי שיש מצב שכן, אז אם מישהו רוצה, אפילו זו מערכת חינמית, שהיא לא חינמית, היא עולה כסף, אבל אני רוצה אולי להשיג כמה יוזרים בשבילכם, ואז אתם ממש הולכים את הדבר הזה לעובד, והוא ממלא את זה אוטומטית, אז אם מישהו רוצה, תגיבו אני, ואנחנו נדע אחרי הלייב, אני אדבר איתו שוב, אם הוא בעניין, אז אנחנו נחבר אתכם, ותוכלו לקבל מערכת דיגיטלית, שיודעת לעשות 101, ולא תצטרכו להתעסק אתם עם הדבר הזה, ואם להסביר לעובדים, בסדר, אז מישהו רוצה שיגיב אני, ואנחנו נפנה למחר, נפנה לכם אחר כך, אני אחבר אותו. החודש הזה התקנתי בתוכנת השכר מס מצטבר מחודש אפריל, כיוון שיש עובדים שיצאו לחל"ת, ויצא להם שלילי, בסדר. האם בחודש הבא, אולי, כן, להחזיר לחודש ינואר, אבל לקלוט את ההכנסות לקלוט את ההכנסות מביטוח לאומי כמובן, ועד להחזיר. אפשר לקבל העתק, אני אעלה לך, העליתי אותו בפרסום, ואני אעלה לכם את זה כאן בתגובה, רגע, בוא נעשה את זה זריז, אני לא יכול רגע מכאן, בוא נראה אם אני יכול,
לא, הוא לא יתן לי מכאן, אנחנו נעלה לכם את זה אחר כך, בסדר? כמובן, הם מוסיפים 14 יום בתקופת עבודה בטופס 161 פיתורים אחרי חל"ת, כן, אם זה מחליף שכר, והוא מקבל על זה הודעה מוקדמת, אז לדעתי, כן, זה גם, הוא אמור לצפור על זה זכויות, דרך אגב, אני יודעתי לפי הבנה שלי, פנסיה וזה, גם אם זה פיצוי הודעה מוקדמת, וגם אם הוא לא עובד, לדעתי, כן. אני אציג לכם אותו עוד פעם, בואו נראה. רגע, את אקסל, נגדיל אותו, אתם יכולים, אני שנייה מעלה אותו, אתם יכולים לעשות אפילו צילום מסך, האמת שאני לא יודע איך מעלים את זה לפייסבוק, אחרת לא אכפת לי לעלות לכם אותו, שנייה רגע, בוא נראה, אקסל, זה אקסל, זה אקסל, אני אעלים את עצמי, הופ, ואז יש אותו כאן, אם מישהו ככה רוצה לראות פה את המספרים, בכיף, בסדר, זה המספרים, יופי, חברים, קודם כל זה מוקלט, תוכלו לראות את זה עוד פעם, תוכלו לחזור, אני באמת מאוד אוהב, אופה, בואו תראו אותי קצת, אני באמת מאוד אוהב שככה, אם מישהו באמת, מישהי רוצה לראות את זה ובאמת לסכם בכמה נקודות, אני חושב שזה יעזור לכל החברים, וגם מי שכותב תמיד מסדר לו את הראש, אז באמת אפשר לכתוב פה איזה שדרה של איזשהו מייל, ואחר כך נוכל להפיץ אותו לכולם, תרצו נעשה איזה לייב נפרד, נראה לכם איך עושים גוגל דרייב, ואיך אתם עושים איזה קובץ דיגיטלי, אבל זה ככה פחות כאן, אבל גם זה עוד כלים שקיימים. חברים, שיהיה ערב מצוין, אחלה, כיף לראות אתכם כאן, כיף שאתם כאן, תודה, היה לי כיף. בכבוד גדול לראות אתכם ולהיות כאן הערב. ביי ביי, להתראות.